שלום, ברוכות הבאות. לשיעור הראשון של בית מדרש לחודש אלול, על דבורה הנביאה, עם דבורה הנביאה. אה, כמו שככה תיארתי בשיעור המבוא, אנחנו נעשה פה מסע במורד כוורת הספירות הזו, שהיא תוכן העניינים של העבודה שלי עם דבורה הנביאה. אה, רגע, אני אעשה עוד דבר אחד. אה, זה המסע שלי, האישי שלי, כמו מה שאני למדתי במהלך הדרך. זו לא אמת אחת, וזו לא הדרך היחידה לקרוא את הטקסט או להבין אותו, אבל אני ממשיכה תמיד עוד לגלות בו לאורך השנים, וממש מתרגשת לחלוק את הידע הזה עכשיו, בזמן הזה, באלול תשפ"ד, בארץ המובטחת. השיעור היום יעסוק בעצם בשני המשושים העליון והשמאלי של המסע הזה, כלומר מי את דבורה, מאיפה באת, או יותר נכון מה את עושה שם באמצע התנ"ך, ומי האנשים האלה שאיתך. אז אנחנו נהיה בעיקר בפשט בשיעור הזה היום. אנחנו ממש נפגוש את הטקסט, הוא שיעור מאוד טקסטואלי, יש בו גם ויזואלי, כי אני חושבת ששני סוגי הטקסטים האלה הם משמעותיים בהתמודדות עם הידע. הם שתי דרכים שונות שבהן המוח שלנו מאבד מידע, גם הוויזואלי וגם המילולי. והאמת שבשיעור הבא אנחנו גם ניגע בהבדלים ביניהם מבחינת ותפקידם בנושא של הפמיניזם הרוחני, אבל השיעור הזה הוא באמת מאוד טקסטואלי. זהו, זה לא דיסקליימר או התנצלויות, זה תיאום ציפיות. אני אגיד עוד איזה משהו על השאלה של למה דווקא בית מדרש אלול עם דבורה הנביאה, אם יש איזשהו קשר ספציפי בין אלול לדבורה. אז יש איזשהו קשר משני דרך רבי משה קורדוברו, שספר המוסר שלו, שהוא מאוד ייחודי, הוא איתי בכל חודש אלול, כי הוא עוסק במידות ובדרך ובתשובה, ובאיך לתקן בתוכנו, בתוך הנפש, את קשיי השנה, קשיי החול. אז הספר הזה שלו נקרא תומר דבורה. אז זה איזשהו קשר משני, אבל לכאורה אין קשר ישיר, ובכל זאת אני שמתי לב כשהכנתי את השיעור להיום, ואני מאמינה שזה יהיה גם בשיעורים הקרובים, שאלול ממש ככה מציץ מבין החרקים, או ממש מציץ בין הסדקים, וחודר עם רוח הסתיו שלו לכל מה שאנחנו עושות, וגם לדבורה, וגם ספציפית דבורים. כלומר, כל השנה הן נמצאות איתנו, אבל אני פוגשת אותן הרבה בחודש האחרון. אז אני לא יודעת אם זה קשור לזמן בשנה או לזמן ברוח, אה, אבל גם לזה עוד נגיע, על הדבורים עצמן בשר ודם. ואני אומר באמת שהשיעור היום אנחנו נהיה בפשט בעיקר, בעיקר בלפגוש את הטקסט ואת הסיפור עצמו ואת השירה. אז אני רוצה להתחיל בממש לקרוא אותו, שלא לא להניח הנחות לגבי מה אנחנו יודעות או שמענו או מכירות, אלא ממש לפגוש אותו, גם למי שכבר פגשה וגם למי שעוד לא. אנחנו בספר שופטים, אנחנו בספר השני בנביאים, כלומר רגע אחרי ספר יהושע, אחרי שבני ישראל כבר הגיעו אל הארץ, וכל שבט ממוקם בנחלה שלו, אבל אי אפשר להגיד שהשבטים הגיעו אל המנוחה ולנחלה, כי אנחנו שבויים בתוך מין מעגל כזה, שבו בני ישראל עושים הרע בעיני אדוני, כמו שמתחילות המילים, ואז הם זועקים, הם מקבלים על זה את העונש, זועקים, אלוהים מזמן להם שופט,
או שופטת במקרה הזה, מישהו שיוכל לחלט אותם מתוך המצרה הזו, ואז הם בהודיה גדולה, ואז הם שוכחים. והוסיפו בני ישראל לעשות הרע בעיני אדוני, ואהוד, אותו אהוד הוא בעצם מהפרקים הראשונים של ספר שופטים, הוא עזר בהתמודדות עם ממלכת מואב, ואהוד מת. וימכרם אדוני ביד יבין מלך כנען אשר מלך בחצור, ושר צבאו סיסרא, והוא יושב בחרושת הגויים. ויצעקו בני ישראל אל אדוני, כי 900 רכב ברזל לו, והוא לחץ את בני ישראל בחוזקה 20 שנה. כלומר, בחצור, אנחנו תכף נראה איפה זה, נמצא מלך כנען, ושמו יבין, ויש לו עליונות טכנולוגית, 900 רכב ברזל, זה לא דבר שבני ישראל הגיעו איתו אל הארץ המובטחת, והמצב הזה שבו הוא לוחץ את בני ישראל בחוזקה נמשך כבר 20 שנה. ודבורה, אישה, נביאה, אשת לפידות, היא שופטה את ישראל בעת ההיא, והיא יושבת תחת תומר דבורה, בין הרמה ובין בית אל בהר אפרים, ויעלו אליה בני ישראל המשפט. ותשלח ותקרא לברק בן אבינועם מקדש נפתלי, ותאמר אליו, הלא ציווה אדוני אלוהי ישראל, לך ומשכת בהר תבור, ולקחת עמך 10,000 איש, מבני נפתלי ומבני זבולון, ומשכתי אליך אל נחל קישון, את סיסרא שר צבא יבין, ואת רכבו, ואת המונו, ונתתיהו בידיך. יש לנו פה שתי דמויות, את דבורה ואת ברק, ויש פה דינמיקה של מפקדת ופקוד. Didn't you get the memo, ברק? בוא לפה, תתייצב, יש תוכנית פעולה. התוכנית היא 10,000 איש מבני נפתלי ומבני זבולון, תכף גם נבין למה השבטים האלה, אתם צריכים להתייצב שם, והכל כבר יסתדר. עונה לה ברק, אם תלכי עמי והלכתי, ואם לא תלכי עמי, לא אלך. ותאמר, הלוך אלך עמך 0. הניקוד כאן אומר, הלוך אלך עמך, נקודה פסיק, רביע. 0 כי לא תהיה תפארתך על הדרך אשר אתה הולך. אפשר היה לקרוא את זה גם אחרת, אפשר היה לנקד את זה אחרת, אבל כך, פיסקו לנו, זה לא ניקוד אלא פיסוק, פיסקו לנו בעלי המסורה את הטקסט. 0 כי לא תהיה תפארתך על הדרך אשר אתה הולך, כי ביד אישה ימכור אדוני את סיסרא, ותקום דבורה ותלך עם ברק קדשה. כלומר, יש פה איזה מחיר לליווי הרוחני הצבאי של דבורה. ויזעק ברק את זבולון ואת נפתלי קדשה, ויעל ברגליו 10,000 איש, ותעל עמו דבורה. וחבר הקיני נפרד מקין, מבני חובב חותן משה, ויית אוהלו עד אילון בצעננים אשר את קדש. רגע, על הפסוק הזה, פסוק י"א, חבר הקיני זה להערכתי לא שם של בן אדם. כלומר, חבר זה בטח חבורה, והקיני הוא מופיע בעוד כמה מקומות בתנ"ך, בתור הצאצאים של יתרו. חובב חותן משה ליתרו, היו כמה וכמה שמות. יתרו היה כהן מדיין, ובעצם הצאצאים שלו המשיכו את הדרך עם בני ישראל עד לארץ המובטחת, ואין להם שבט או נחלה, אין להם נחלה, הם לא חלק מהשבטים, אבל הם שם. הם חבר הקיני, והם יושבי אוהלים, והם נמצאים באזור אילון. פה כתוב בצוענים, זה הכתב המקורי, אבל יש בתוך התנ"ך, במקרא, יש בדי הרבה מקומות, מצבים שבהם בעלי המסורה, או הנוסח המוסכם על איך קוראים, הוא שונה ממה שכתוב, ופה לקחו את הצוענים הזה, והפכו את זה לצעננים, אשר את קדש. כלומר, אבל תדמיינו את זה, יש את קדש, איפה שיושב ברק, ולא רחוק משם יש איזה מושבת אוהלים של אותם צוענים, סלש מדיינים, סלש קיינים, כן? בעצם זה גם אבות אבותיהם של הדרוזים, לפי אמונותם של הדרוזים, שנבי שועב, הנביא יתרו,
הוא הנביא הגדול שלהם. כלומר, יש פה משהו שמתאר מצב שלא רחוק מהחוויה שלנו היום, ואותם חבר הקיני יושבים שם. ויגידו לסיסרא, כי עלה ברק בן אבינועם הר תבור. ויזעק סיסרא את כל רכבו, 900 רכב ברזל, ואת כל העם אשר איתו, מחרושת הגויים אל נחל קישון. ותאמר דבורה אל ברק, קום, כי זה היום אשר נתן אדוני את סיסרא בידיך, הלא אדוני יצא לפניך, וירד ברק מהר תבור, ו10,000 איש אחריו. The battle begins. כאן צריכה להזיז כאן את השורה הזאת. ויהום אדוני את סיסרא ואת כל הרכב ואת כל המחנה. ויהום מלשון מהומה, הפועל הזה מופיע לפני כן במעבר ים סוף, בחציית ים סוף. כלומר, יש לנו פה שוב את המצב הזה של אדוני שולח מהומה. ויהום אדוני את סיסרא ואת כל הרכב ואת כל המחנה לפי חרב לפני ברק. וירד סיסרא מעל המרכבה וינוס ברגליו, כלומר הוא מאבד לחלוטין את היתרון הטכנולוגי שלו, וברק רדף אחרי הרכב ואחרי המחנה עד חרושת הגויים, כלומר עד למחנה, ויפול כל מחנה סיסרא לפי חרב לא נשאר עד אחד, תבוסה מלאה ניצחון מוחלט. וסיסרא נס ברגליו אל אוהל יעל, אשת חבר הקיני, כי שלום בין יבין מלך חצור ובין בית חבר הקיני. כלומר, פה אנחנו מקבלים עוד מידע פוליטי, על זה שאותם יושבי צעננים, אנשי חבר הקיני, הם עשו שלום, הם עשו ברית עם יבין. זה הגיוני, במשך 20 שנה יבין מלך כנען נמצא בעליונות טכנולוגית ובמסע כיבוש ורדיפה של שבטי ישראל, ושבטי ישראל אין דרך להגן על עצמם, אז זה מה שעשו בני חבר הקיני, הם כרתו ברית פוליטית עם החזק. ותצא יעל לקראת סיסרא, ותאמר אליו, סורה אדוני, סורה, אליי, אל תירא. ויסר אליה האוהלה, ותכסהו בשמיכה. ויאמר אליה, השקיני נא מעט מים כי צמאתי, ותפתח את נוד החלב, ותשקהו ותכסהו. ויאמר אליה, עמוד פתח האוהל, ואם היה איש יבוא ושאלך ואמר, היש פה איש, ואמרת אין. ותיקח יעל אשת חבר את יתד האוהל, ותשם את המקבת בידה, ותבוא אליו בלט, ותתקע את היתד ברקתו, ותצנח בארץ. לא ברור אם ותצנח פה זה היתד או יעל, והוא נרדם, ויעף וימות. והנה ברק רודף את סיסרא, ותצא יעל לקראתו, ותאמר לו, לך והראך את האיש אשר אתה מבקש. ויבוא אליה, והנה סיסרא נופל מת והיתד ברקתו. ויחנה אלוהים ביום ההוא את יבין מלך כנען לפני בני ישראל, ותלך יד בני ישראל הלוך וקשה על יבין מלך כנען, עד אשר הכריתו את יבין מלך כנען. כלומר, זה הקרב האחרון עם הכנענים. אותו עם שעל שמו קרויה הארץ הזו, בתצורתה המקורית, כן? השם הראשון שידוע לנו לארץ הזו, דווקא זו, הוכרת. וזה סיפור הקרב. זה הסיפור, זה פרק ד'. עכשיו מגיע השיר, פרק ה'. עכשיו, לפני שמגיע השיר, אני רוצה רגע להסתכל איתכן על המפה, ולהראות איפה נמצאים המקומות האלה. כלומר, המפה, כמובן, הארץ עצמה מוכרת לנו, וזאת חלוקת השבטים, פחות או יותר, לפי מה שידוע לנו. כל האזור הזה של ירושלים והדרום, יהודה, שמעון, שבט יהודה, פה ירושלים בנחלת שבט בנימין, בעצם תזכורת, כן, שזה שאנחנו יהודים, זה אומר שירושלים בירתנו, ירושלים מלכתחילה הייתה בנחלת שבט בנימין, וכאן מצפון לבנימין, כלומר באזור השומרון, השומרון והשרון, פחות או יותר, זה שבט אפרים. אז אנחנו מתחילות את הסיפור כאן בהר אפרים, כן? כאן יושבת דבורה. איפה יושב יבין מלך כנען? כל הדרך כאן למעלה, בגליל העליון בחצור. וזה מאוד קרוב לקדש נפתלי. כלומר, להבדיל מקדש ברנע, כן? שזה איפשהו כאן בדרום, קדש נפתלי נמצא בצפון,
וזאת נחלת נפתלי, וכאן יושב ברק. כלומר, כשדבורה קוראת לברק לבוא אליה, הוא צריך ללכת את כל הדרך הזו, עד להר אפרים. לא מובן מאליו, לא בהכרח קל, בטח לא במצב שבו איפשהו כאן, לפי הערכות, לפי המחקר, חרושת הגויים, יש מחקר שניסה להתחקות אחרי איפה זה, ולפי ממצאים ארכיאולוגיים, מיקם את חרושת הגויים פחות או יותר כאן, באזור כרם מהר"ל, לא רחוק מאיפה שאני נמצאת. באזור הזה, נכון, רואים עם העכבר כשאני זזה. כן. אז באזור הזה אולי נמצאת חרושת הגויים. זה הגיוני, חושבות באמת על המסלול שעושה נחל הקישון, כן? מהר תבור שנמצא כאן על הר תבור בעצם נמצא פחות או יותר במשולש הגבולות הזה בין יששכר, זבולון ונפתלי. כלומר, כאן בגליל התחתון, מדרום לכנרת, והקישון זורם עד לכאן. כלומר, הדרך הזו, אם באמת סיסרא נמלט עד לחרושת הגויים, וכאן היה המחנה הצבאי שלו, אז זה אולי מסביר את המסלול הזה. ככה נראה שטח. ומה אז? אז ישיר משה, ותשר דבורה, וברק בן אבינועם ביום ההוא לאמור. הגענו לשירה. כלומר, עד עכשיו, רוב מה שדבורה עשתה זה לשבת. היא ישבה תחת העץ בהר אפרים, היא עלתה עם ברק להר תבור, ואז היא ישבה בהר תבור. התפקיד שלה היה ללוות רוחנית את הקרב, לפחות לפי מה שכתוב, לא נאמר לנו שום דבר. וברגע שמסתיים הקרב, היא יוצאת בשירה הזו. עכשיו, בניגוד לפרוזה, בניגוד לסיפור, בשירה יש חלקים שהם גם עבורי די סתומים, וגם נקרא את כולה, אבל לא את הכל אני אוכל לפרש עכשיו, כי אני רוצה באמת להתמקד בהיבטים שרלוונטיים למסע שלנו, למסע של הפמיניזם הרוחני. ותשר דבורה וברק בן אבינועם ביום ההוא לאמור, בפרוע פרעות בישראל, בהתנדב עם ברכו אדוני. שמעו מלכים, האזינו רוזנים, אנוכי לאדוני, אנוכי השירה, אזמר לאדוני אלוהי ישראל. לפי המחקר, השירה היא יותר עתיקה מהסיפור. אדוני בצאתך משעיר, בצעדך משדה אדום, ארץ רעשה, גם שמיים נטפו, גם עבים נטפו מים. הרים נזלו מפני אדוני, זה סיני מפני אדוני אלוהי ישראל. בימי שמגר בן ענת בימי יעל, חדלו אורחות והולכי נתיבות, ילכו אורחות הכלכלות. חדלו פרזון בישראל חדלו, עד שקמתי דבורה, שקמתי אם בישראל. אני אומר עכשיו שיש גם בפרק ד' וגם בפרק ה', יש למעלה מ-20 מילים יחידאיות. כלומר, מילים שההופעה שלהם כאן היא היחידה בכל התנ"ך. מילים שאין לנו רפרנס אחר להסיק ממה המשמעות שלהם. אחת מהן היא פרזון, אבל כמעט לכל המילים האלה יש היום משמעות נורא נורא קונקרטית. וההבנה של הפסוק הזה, חדלו פרזון בישראל, חדלו, זה מצב שאני מרגישה שמוכר לנו מאוד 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 בימים האלה, שאין דבר כזה יישוב לא מאובטח. אין דבר כזה לגור out in the open. וככה היא מתארת את המצב של חוסר הביטחון. יבחר אלוהים חדשים, אז לכם שערים, מגן אם יראה ורומח ב40,000 בישראל. כלומר, זה המצב שבו ישראל עובדי עצות, הם בוחרים להם אלוהים חדשים והם לא יודעים להגן על עצמם. ליבי לחוקקי ישראל המתנדבים בעם, ברכו אדוני. רוכבי אתונות סחורות, יושבי על מדין והולכי על דרך שיחו. מכל מחצצים בין משאבים, שם יתנו צדקות אדוני, צדקות פרזונו בישראל, אז ירדו לשערים עם אדוני. אורי, אורי דבורה, אורי, אורי דברי שיר, קום ברק ושווה שבייך בן אבינועם. זה החלק הראשון, שמתי את הפסוק הזה גם בסוף החלק הראשון ובתחילת הפרק, החלק השני. החלק השני, אני כבר אומרת, הדגשתי כאן את שמות השבטים או references, התייחסויות לשבטים,
לא אפרש כאן כל משמעות, אבל שימו לב לניואנסים. היא בעצם דבורה בחלק הזה מפרגנת למי שהתנדבו ונוזפת במי שלא. מסתכלת על העם כמעט כולו, לא מזכירה פה את כל השבטים, מעניין למה כן ולמה לא, לזה לא ניכנס, את מי כן ואת מי לא, אבל מסתכלת על העם בכללותו, ונותנת פה איזשהו מניפסט על מה נכון לעשות, מה זה אומר להיות שבט בתוך עם. מיני אפרים שורשם בעמלק, אחריך בנימין בעממך. מיני מכתיר ירדו מחוקקים, ומזבולון מושכים בשבט סופר. ושרי ביששכר עם דבורה, ויששכר כן ברק, בעמק שולח ברגליו. בפלגות ראובן, גדולים חיקקי לב. למה ישבת בין המשפטיים לשמוע שריקות הדרים? לפלגות ראובן, גדולים חקרי לב. ראובן מקבל פה יחס מיוחד של ביקורת כפחדנים. גלעד בעבר הירדן שכן, ודן למה יגור אוניות, אשר ישב לחוף ימים ועל מפרציו ישכון, זבולון עם חרף נפשו, למות, ונפתלי על מרומי שדה. באו מלכים נלחמו אז מלכי כנען בתענך על מי מגידו, בצע כסף לא לקחו, מן שמיים נלחמו הכוכבים עם סילותם, נלחמו עם סיסרא, נחל קישון גרפם, נחל קדומים נחל קישון, תדרכי נפשי עוז. אז הלמו עקבי סוס מדהרות דהרות אביריו. אורו מרוז אמר מלאך אדוני, אורו ארור יושביה, כי לא באו לעזרת אדוני בגיבורים. תבורך מנשים יעל, אשת חבר הקנים, מנשים באוהל תבורך. מים שאל, חלב נתנה, בספל אדירים הקריבה חמה, ידע ליתד תשלחנה, וימינה להלמות עמלים, והלמה סיסרא, מחקה ראשו, ומחצה חלפה רקתו. בין רגליה קרה נפל שכב, בין רגליה קרה נפל, באשר קרה שם נפל שדוד. בעד החלון נשקפה, ותיאבב אם סיסרא, בעד האשנב. מדוע בושש רכבו לבוא? מדוע יחרו פעמי מרכבותיו? חכמות שרותיה תעננה, אף היא תשיב אומריה לה. הלא ימצאו, יחלקו שלל, רחם רחמתיים לראש גבר. שלל צבעים לסיסרא, שלל צבעים רקמה, צבע רקמתיים לצווארי שלל. כן יאבדו כל אויביך אדוני, ואוהביו כצאת השמש בגבורתו, ותשקוט הארץ 40 שנה. הורדתי את הטקסט עכשיו כי עבורי זה החלק שממנו התחיל המסע עם דבורה. הפסקאות האלה מכ"ח עד ל"א. הלמידה בעל פה של החלק הזה היא יצרה בי את התנועה הזו של החיפוש, ובעיקר השאלה לגבי רחם רחמתיים. וכשאנחנו מסתכלות על הפסוקים האלה, אחרי כל הסיפור הארוך, ואחרי השירה מלאת הפתוס והמון המון מילים שאני גם לא בדיוק מבינה, ותיאורים מאוד מאוד דרמטיים, מגיעים הפסוקים האלה, מכ"ד עד ל"א, ובהן יעל ואם סיסרא ושרותיה, ורחם רחמתיים, ודבורה שרה את כל השירה הזו, ובעצם פותחת לנו פתח לשאלה, מה עושות הנשים האלה כאן? מי הן הנשים האלה? יש לנו פה 4 דמויות נשיות בתוך הסיפור הזה. ודבורה, יעל, אם סיסרא, ורחם רחמתיים לראש גבר. לשתיים מהן יש שמות, דבורה ויעל. לשתי פרוטוטיפיות אין שמות. אם סיסרא היא מוגדרת על פי שמו של בנה ומעשיו, ואותן מי שאהובה אשמן, שתכף אני אציג את המחקר שלה, קוראת להן רחמות, רחם רחמתיים לראש גבר, כלומר אותן נשים בשדה הקרב, שאם סיסרא ושרותיה מניחות שסיסרא ואנשיו עסוקים כרגע בלקחת אותן שלל.
אז אני אצא עכשיו למסע עם כל אחת מהדמויות האלה, קודם כל בפשט, קודם כל בשאלה מי הן ומה הן עושות, ואני אעשה מהלך כפול עם כל אחת מהן. קודם כל, לבדוק, לגלות מה המסורת העברית, המסורת הגברית של חכמינו זיכרונם לברכה ופרשני המקרא לאורך הדורות עשו עם הדמויות האלה, איזה אתגרים הם עוררו בהם, ואז אחרי זה לתת איזושהי תמונת מבט אחרת, מתוך זווית מבט פמיניסטית. מה אפשר ללמוד מתוך הטקסט? אז אנחנו מתחילות עם דבורה, ודבורה אישה נביאה, אשת לפידות. אז כבר הביטוי הזה, אשת לפידות, היה כבר האתגר הראשון שאיתו התמודדו הפרשנים. כשמחפשות תרגום של הטקסט הזה לאנגלית, מופיע רק wife of Lapidoth. כלומר, לפידות מתורגם בתור שם של אדם, ודבורה is the wife of Lapidoth. כי זה מאוד מאתגר לפגוש את דבורה, האישה הנביאה, אשת לפידות ששופטת, ובתוך כל הטקסט הזה לא ברור איפה הגבר. זה ההפך משרשל אפם, כן? כלומר, יש פה אישה, איפה הגבר שלה, או שהיא שלו. ובביטוי הזה, אשת לפידות, שם מצאו הפרשנים את התשובה. אז פירוש אחד מהתלמוד, לא קשור לגבר, מהי אשת לפידות? שהייתה עושה פתילות למקדש. כמובן שלפידות, שוב, אחת מהמילים היחידאיות. אין בשום מקום אחר בתנ"ך את המילה לפידות. יש לפיד, אבל אין לפידות. אז מה זה אומר לפידות? לפידות זה לפיד של נשים, כלומר, הפתילות. היא אישה, היא עוסקת בטקסטיל, בגלל זה קראו לה אשת לפידות, זו הייתה המלאכה שלה. לא משנה שאז עוד לא היה מקדש, כן? היה משכן, לא רחוק ממנה, בנחלת אפרים, אבל היא גם קרובה למשכן בנחלת אפרים, ולכן היא עושה פתילות. פירוש אחר, מתנא דבי אליהו, שזה מדרש תנאי, כלומר גם קדום, בעלה, כבר יש לה בעל, בעלה של דבורה, עם הארץ היה. אמרה לו, בוא, עשה לך פתילות ולך לבית המקדש שבשילה, אז יהיה חלקך בין הכשרים שבהם, ותבוא לחיי העולם הבא, והיא עושה פתילות והוא מוליך לבית המקדש. לכן קראו לה לפידות, כלומר קראו לו, לבעלה לפידות, וקראו לו על שם הפתילות שאשתו עושה. והקדוש ברוך הוא בוחן ליבות וכליות, אמר לדבורה, את נתכוונת להרבות אורי, אף אני הרבה אורך ביהודה ובירושלים כנגד י"ב שבטים. כלומר, הנכונות של דבורה לעשות את הפתילות האלה כדי שבעלה יהיה לו איזשהו תפקיד ואיזשהו כבוד, כן? ממש כמו אשת חיל של משלי, כדי שהוא יוכל לבוא בשערים, זה, הנכונות הזאת שלה היא זו שקנתה לה את מעמדה. זה הפירוש הזה. ופירוש אחר של הרלב"ג, אנחנו כבר בימי הביניים, הוא קרא אשת לפידות כי בעלה היה שמו ברק. וברק ולפיד הם קרובים בעניינם. כלומר, פה אנחנו כבר מגיעים לעוד איזשהו פירוש יותר רחוק שגם סוגר עוד פינה. כי מעבר לזה שצריך להיות לדבורה בעל, אז גם אנחנו צריכים הסבר לזה שהיא מסתובבת עם ברק. וזה שכשהיא אומרת לו בוא, הוא בא. וכשהוא אומר לה בואי, היא באה. והיא הולכת איתו. אז הרלב"ג אומר, הנה אני מצליח לסגור פה את שתי הפינות האלה. לפידות זה ברק, כי בשניהם יש אור. אבל הרלב"ג בכל זאת יש לו גם את האינטגריטי של להגיד, או, יהיה פירוש אשת לפידות על דרך אשת חיל, ויהיה לפידים ולפידות עניין אחד. כלומר, יש לפידים לגברים ולפידות לנשים, והרצון בו כי כבר הגיע עוצם מדרגתה בנבואה, עד שהיו נראים לפידים במקומה. כלומר, אותה אשת לפידות, גם בימי הביניים הייתה איזושהי הכרה בתוך הפרשנות של המסורת העברית, שיש לנו כאן עסק עם אישה מיוחדת, עם אישה שדרגת הנבואה שלה גבוהה. ומי שהכי ביטא את זה, זה דון יצחק אברבנאל, בסוף ימי הביניים בספרד, ומה שאמר אשת לפידות הורה שהייתה אשת חיל ומעשה החיים וזריזי מאוד, עד שהייתה כמו לפיד אש,
ומפני התוארים האלה, שהייתה נביאה בשכלה ואשת לפידות במעשיה, ובגודל ליבה, הייתה היא שופטה את ישראל בזמן ההוא. אז זה האתגר של אשת לפידות. אתגר נוסף, תחת תומר דבורה. מה זה תומר דבורה? לזה יש פרשנות אחת בתלמוד בבלי, היא יושבת תחת תומר. למה זה משנה איפה היא יושבת? כן? מה זה משנה איפה התחת שלה? למה תחת תומר? אמר רבי שמעון בן אבשלום, משום ייחוד. כלומר, אני מוצא פה איזשהו הסבר למה היא צריכה לשבת בחוץ, כדי שהיא לא תהיה בייחוד. היא לא יכולה לשבת בחדר משלה, או באוהל משלה, כי באים אליה בני ישראל למשפט, אז היא צריכה להיות out in the open, חוץ, כדי שלא ייווצר בעיה מוסרית. כלומר, אנחנו זוכרים כאן שדבורה היא אישה. אבל עוד פירוש, דבר אחר, מה תומר זה? אין לו אלא לב אחד, לא לב, לולב, כמו הגזע שלו והלולב שלו, אף ישראל שבאותו הדור לא היה להם אלא לב אחד לאביהם שבשמיים. כלומר, יש פה עוד איזושהי פרשנות שאומרת, התומר דבורה הוא מונותאיסטי. אותו תומר, אותו אילן, זה סימן למונותאיזם, זה סימן לזה שיש לנו אבינו בשמיים, וזה העץ. לא ישבה תחת איזה אלה, עץ אלה, כן, או אלון, רחמנא ליצלן. ועוד אתגר, שזה אולי האתגר הגדול ביותר הפרשני שמציבה דמותה של דבורה, זה מה זה היא שופטה את ישראל? אנחנו מסתכלים על פרשנות של המשנה והתלמוד וימי הביניים והפוסקים. כשפוסלים נשים לעדות, איך יכול להיות שיש אישה שהיא שופטה את ישראל? איך מתמודדים עם זה? אז בעלי התוספות אמרו, אם תאמר, והרי אישה כשרה לדון, כי בכתיב בדבורה היא שופטה את ישראל, ואישה פסולה להעיד, כלומר, איך אנחנו בכלל יכולים להגיד שלנשים אין זכות להעיד? הרי יש לנו פה אישה דבורה. אלא שדבורה הייתה דנה על פי הדיבור, או גם, אינמי, לא הייתה דנה, אלא מלמדת להם את הדינים. זה לא בדיוק אותו דבר כמו שופט, היא לא באמת יכלה להבין הלכות, היא לא יכלה, אין פה טקסט וזה, אלא משהו, הייתה מלמדת את הדינים, היא לא באמת הייתה פוסקת. זה ההסבר של בעלי התוספות, וחידושי הר"ן, שהוא ככה, זה בעצם ממש חצי דור אחרי התוספות, יש לומר, זה לא שופטת ממש. זה שזה כתוב, זה לא אומר שזה בהכרח שופטת, אלא מנהגת. לא מינו אותה, אלא נוהגים היו על פיה. והיא נמי שופטת, אם גם שופטת ודנה, אז זה שהיו מקבלים אותה כדרך שאדם מקבל אחד מהקרובים. כמו שאני הולכת לסבתא שלי, ואני אומרת, סבתא, תני לי עצה, זו הייתה הרמה של השפיטה. כמובן שיש פה, כן, בחירה מאוד סלקטיבית של איזה חלק מהטקסט אנחנו מוכנים לקבל כאן, וזה לא, אבל זו הדרך שבה הדמות של דבורה התאפשרה בכלל, כלומר, ההתמודדות הייתה עם הדמות של דבורה לאורך השנים. ועכשיו כמה מחשבות אחרות. אז אני אומר הרבה מהטקסטים על איך פרשו את דבורה לאורך הדורות, קיבלתי מהספר הזה של הרבנית מלכה פיוטרקובסקי, מהלכת בדרכה. אישה פורצת דרך, ממש כאן ועכשיו בימינו, איתנו כאן בימים האלה, וחלק שהיא ממש בפסה גם את מעמדה כפוסקת הלכה, וגם פתחה את השער לעוד נשים בדור שלנו היום, להיות פוסקות הלכה ולהיות במעמד רבני כאן בארץ, והיא ממש אחד מהסוגיות ההלכתיות שבהן היא עוסקת בספר מהלכת בדרכה, זה הסוגיה הזאת, האם אישה יכולה להיות פוסקת הלכה. היא ממש מתחילה מזה את הספר. וכמובן שחלק ממה שהיא עושה שם זה לפרק בדיוק, זה לא קשה מאוד, כן? לפרק את התקפות ההלכתית של הטיעונים שאומרים, אבל דבורה לא באמת שופטת. אז כתוב שהיא שופטת, אבל היא לא. והיא מבססת את זה על עוד ועוד ועוד נגיעות גם של פוסקים שלאורך הדורות ראו אולי את החולשה של הטיעון ההלכתי הזה, והצליחו קצת לשחוק את זה עד שהיום, כמו מים שוחקים אבן, השער נפתח לנשים פוסקות הלכה. ואני מזכירה כאן עוד דבורה, את דבורה עברון, שגם היא רבנית, והיא היום, היא הייתה המנהלת של
אני לא זוכרת את השם של המכון הזה, המכון להכשרת נשים פוסקות הלכה בירושלים, והיום היא הרבנית של אוניברסיטת בר אילן, כלומר פעם ראשונה שאישה ממונה לתפקיד הזה בכלל, שיש את המקום הזה של לקבל מעמד שווה ומקביל לסמכות רבנית במקום אורתודוקסי, כמו אוניברסיטת בר אילן. אז אני שמה אותן כאן בתור, עכשיו, אני לא הולכת לתת את הטקסטים שלהם, כי עצם הקיום של הנשים האלה, ועצם העשייה שלהם בתור המקימות גם המייסדות של בית הלל, שזה מרחב רבני אורתודוקסי משותף, שוויוני, שמחפש את כתיבת ההלכות החדשות, עצם הקיום שלהן הוא נותן את התוקף למה זה היא שופטה את ישראל, לפחות מהבחינה הדתית. לגבי מה זה אומר תחת תומר דבורה, אז הנה עוד דבורה, דבורה לדרמן דניאלי, לא סתם קוראים לספר הזה שלה אורי אורי, והיא חוקרת בעצם את הידע התת-קרקעי בתנ"ך לגבי הפולחן האלה והאלות ותרבות הכהנות בארץ הזו לפני כן, והיא אומרת תחת תומר דבורה, ואנחנו ניגע בזה הרבה יותר בשיעור הבא, התומר הוא אינדיקציה, תומר דבורה ולשבת תחת העץ עם האש הזו, ככה נראית כהנת אשרה. ככה נראית כהנת, שמחוברת לאלוהות הזכרית והנקבית ביחד. וזה הסימן של תחת תומר דבורה, ומי שעוד אומרת את זה, אבל באנגלית, זאת הרבה ג'יל המר, שהקימה את מוסד כהנת בארצות הברית, היא הוסמכה לרבנות, אבל היא מבינה שגם התפקיד של נשים הוא כהונה. ואחת מהאינדיקציות שלה, ויש בספר הזה, The Hebrew Priestess, היא פורסת, גם ניגע בזה בשיעור הבא, את המניפה הרחבה של כהונה נשית, ומסבירה באמת את הנוכחות של דבורה תחת תומר דבורה בתור, וגם את התפקיד הלפידי של הלפידות בתור אינדיקציה לכהונה נשית. ולגבי המשמעות של אשת לפידות, אני מביאה את חברתי היקרה, האומנית שירה ריכטר. מה שיש כאן זה לא ספר, זה הזמנה לתערוכה שלה שנקראת האם, הבת ורוח הקודש. שירה ילדה תאומים לפני 20 ומשהו שנה, ואחרי זה עשתה עבודה שלמה עם הבטן שלה. עם מה שנשאר מהבטן השטוחה שהייתה לה, אני רואה את החיוך שלך זוהר, לפני לידת התאומים, ולראות באמת את דפוסי האדמה האלה שנמצאים כאן. וכשלמדתי עם שירה, כשעשיתי את המחקר הזה, פניתי לנשים, בין השאר לדבורה עברון ולשירה, פניתי אליהן כדי ללמוד יחד איתן את הטקסט, לראות מה הן פוגשות שם, ושירה אמרה לי, אני אגיד לך מה זה לפידות. לפידות זה גלי חום. אשת לפידות זה אישה שמרגישה בגוף שלה את האמת, בגלל שהיא הגיעה כבר למצב שבו היא מעבר לשלב האימהות האישית, והיא כבר באימהות הקולקטיבית. והרגעים האלה שהחום עולה לי מתוך הרחם ומציף אותי כולי, אלה רגעים שאלוהים מדבר דרכי. ואומר לי משהו. והלפידות הזה בתור אינטואיציה נשית, אני חושבת שזו פרשנות מהממת, שאלה מה זו לפידות. ונזכור כל הזמן ש70 פנים לתורה. נזכור כל הזמן שיש עוד פרשנויות ועוד פרשנויות. והמגמה של התורה, כמו של היקום, היא להתרחב. עוד ועוד. עוד כמה זוויות מבט על מה זה אשת לפידות. זאת אדריאן קרוז, היא לא יהודייה, היא אומנית שמתמחה בתפירה, זאת הקווילט. הדבר הזה זה עבודה ענקית של תפירה, של קווילט, של צניחת טלאים, שהיא יצרה של דבורה, ופשוט היה לי מעניין לראות גם באמת את ההזדהות שלה עם דבורה בתור אישה שחורה גדולה, עם הסמל הזה של כהונת ירח אתיופית, שאנחנו גם ניגע בו בשיעור הבא, שגם בשבוע הבא, וגם היה מעניין לראות, למרות שהיא קראה את זה בטח באנגלית, את Wife of Lapidos, איך הצבע שעלה לה בתור הצבע שמקיף את דבורה ואת התומר, הוא צבע של אש, וצבע של צהוב ושל כתום. עוד משהו מעניין לגבי תחת תומר דבורה בהר אפרים, זה איזשהו זיכרון קדום יותר. בספר בראשית מופיעה עוד דבורה, תחת, עוד תחת של דבורה ועץ.
ותמות דבורה, בלי וו, דבורה מינקת רבקה, ותיקבר מתחת לבית אל, תחת האלון, ויקרא שמו אלון בחוט. ויקרא פה זה יעקב. ובפסוקים שקדמו לפסוק הזה, יעקב גם קורא לבית אל בשם בית אל, ומקים את המזבח בבית אל, במקום שבו הוא חלם את החלום שלו במקור, החלום הראשוני שלו של סולם יעקב, והוא מקים שם את המזבח. ומה שקרה רגע לפני שאותה דבורה מינקת רבקה מתה, כמו בפרק ל"ד, הפסוק האחרון בפרק ל"ד הוא הפסוק הכזונה יעשה את אחותנו. כלומר, אנחנו בדיוק יצאנו ממעשה דינה, מהאונס הראשון המתועד בתנ"ך, ומהאלימות המינית הגדולה הראשונה בחסות ברית המילה, ואז יש את המזבח הראשון, ואז יש את דבורה מינקת רבקה. או שזה לא ברור אם זו מי שהניקה את רבקה, או אם זה מי שהניקה את יעקב ואת עשיו בשם רבקה, אבל קראו לה דבורה. והעץ שקברו אותה תחתיו היה אלון בחוט. יש קשר בין הבכי, יש פה איזשהו אבן, ויש לנו פה עוד דבורה תחת עץ בהר אפרים, כלומר בית אל, גם מופיע בתיאור, נכון? בין הרמה ובין בית אל. יכול להיות שאותו אלון בחוט נשקק מהתומר שתחתיו יושבת דבורה. ולגבי היא שופטה את ישראל, עוד משמעות מאוד חשובה שניקח בחשבון, שבמקרא שופטת היא לא רק שופטת, לא רק עולים אליה למשפט והיא אומרת מה צריך לעשות, שופט במקרא ובמיוחד בספר שופטים הוא מצביא, הוא מנהיג צבאי, התפקיד שלו זה להנהיג את העם במלחמה, בקרב, וזה גם התפקיד שהיה למשה, וזה גם התפקיד שהיה לשמואל במלחמות שהתרחשו בזמנם, ודבורה היא יחד עם משה ושמואל באותו מועדון, ששייכים לו רק שלושתם, של דמויות במסורת שלנו, שהם גם נביא וגם שופט. במקרה שלנו גם נביאה וגם שופטת. זה רק משה, שמואל ודבורה. וקיים היום בישראל פורום דבורה, זה פורום של נשים במדיניות חוץ וביטחון לאומי, וממש גיליתי השבוע כשהכנתי את השיעור הזה, שדוד בן גוריון, בנאום שהוא נשא ב-1951 בסיום קורס הקצינות הראשון בצה"ל, קורס הקצינות הראשון בצה"ל, הוא קרא לנאום הזה בעקבות דבורה. והוא מדבר שם על דבורה הנביאה, ועל השפיטה בתור מנהיגות צבאית. עד כאן על דבורה. בואו נפגוש את הנשים האחרות. תבורך מנשים יעל, אשת חבר הקיני, אז כבר הבהרנו שפה אין שאלה, כן? פה הספרות לא מתלבטת האם חבר היה בעלה של יעל או לא. היא אשת חבר הקיני, כלומר היא אישה מקהילת חבר הקיני. עכשיו, איזה שאלות מעלה יעל בטקסט? נזכר גם בטקסט הזה שמגיע, כלומר התיאור של יעל, מים, שאל, חלב, נתנה, בספר אדירים, הקריב החמאה, ונזכר, נשים רגע את ההבדל בין הטקסט השירי של פרק ה' לבין הטקסט הסיפורי. אז כמו כרגיל, שיר הוא יותר מצומצם וסיפור הוא יותר רחב, אבל בסיפור נאמר לנו שהוא ביקש מעט מים והיא פתחה את נוד החלב, ובשיר משום מה זה ספל אדירים היא הקריבה חמאה. כלומר יש איזה בשיר זה משהו הרבה יותר גדול מה שהיא נותנת לו, תרתי משמע, כי אם בסיפור נאמר לנו ותכסהו בשמיכה, ודרך אגב שמיכה זה עוד מילה יחידאית, היום כל כך ברור לנו מה זה שמיכה, אבל פה היא מופיעה בתנ"ך, וזו הפעם היחידה שהיא מופיעה בתנ"ך השמיכה. אז בניגוד ותכסהו בשמיכה, דווקא בהיבט הזה, בשירת דבורה, דבורה נותנת הרבה יותר מילים ומתארת משהו הרבה יותר גרפי.
בין רגליה קרה, נפל, שכב, בין רגליה קרה, נפל, באשר קרה, שם נפל שדוד. וזה שונה מ"והוא נרדם ויעף וימות", שמופיע ככה בתחתית הטקסט הסיפורי. ובאמת ההבדל הזה בין השמיכה לבין רגליה, זה היה, זו הנקודה שעליה יש הכי הרבה פוקוס בפרשנים המסורתיים. כי מה השאלה? מה קרה באוהל יעל? מה באמת קרה שם עם סיסרא? אמר רבי יוחנן הוא אמוראי, ארץ ישראלי, מאוד מאוד outspoken, מוכן לדבר על מין חופשי. אמר רבי יוחנן, 7 בעילות בעל אותו רשע באותו יום. כלומר, סיסרא נמלט אל האוהל ובעל את יעל 7 פעמים. שנאמר, ואז הוא אומר כל אחד מהפעלים, קרא, נפל, שכב, קרא, נפל, קרא, נפל, 7. כל מילה כזו היא אורגזמה גברית. כל אחת מהן. מה הבעיה עם זה? והקא מתהניה מעבירה. אם כך, הרי שיעל נהנתה מדבר עבירה. איך אפשר? כי הוא גם מניח שאם הוא בעל אותו 7 פעמים, היא נהנתה. אמר רבי יוחנן משום רבי שמעון בן יוחאי. הוא אומר, זה לא אני אמרתי, רשב"י הכשיר את זה. איך הוא הכשיר את זה? רשב"י אמר, כל טובתן של רשעים, כלומר הוא מפנה למסכת הוריות בתלמוד, ששם, במסכת הוריות במשנה, ששם השורה התחתונה זה גדולה עבירה לשמה ממצווה שלא לשמה. היא באה לעשות פה עבירה. השורה התחתונה פה זה שהיא גם הרגה אותו, גם זאת עבירה. אבל היא עשתה את זה מכל הלב. היא עשתה את זה בכל גופה ומכל הלב, ואנחנו לא שופטים. ככה. כלומר, זה סיפור אחד, ובעקבות רבי יוחנן יש לא מעט פרשנים שמסכימים איתו. אבל יש גם את הפרשנים שאומרים, לא, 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 זה לא מה שאנחנו יכולים ללמד הלאה לדורות הבאים. ובכלל, והנה ריש לקיש, שהוא גם הפלוגתא של רבי יוחנן. כלומר, יש לנו פה ממש את המחלוקת בין רבי יוחנן וריש לקיש, שריש לקיש היה שודד שהובא אל היהדות בעזרת רבי יוחנן. הוא היה גם החבר שלו וגם בעל הריב הקשה שלו. וריש לקיש אומר, לא, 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 לא. יש פה סיפור אחר. חזרנו על כל המקרא ולא מצינו כלי ששמו סמיכה. אתה קורא בשירה, אני קורא בסיפור. יש לי פה סמיכה. מה זה סמיכה? אף אחד לא יודע מה זה סמיכה. זו מילה שמופיעה פעם אחת. מהי סמיכה? שמי קו. שמי מעיד עליה שלא נגע בה אותו רשע. כן, אפשר להרים גבות על מאיפה, כאילו, יש משהו קצת יותר משכנע בטיעון של רבי יוחנן, אבל תראו כמה חשוב לריש לקיש לחסות בסמיכה את מה שקרה שם. ולהשתמש במילה הזאת כדי להגיד, לא, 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 יש לנו פה עדות של אלוהים שיעל לא שכבה עם סיסרא, ויש אחרי זה בעקבותיו גם עוד פרשנויות אפילו יותר, בוא נגיד, מעניינות. למשל, החומת ענך, רבי חיים יוסף דוד אזולאי מהמאה ה-18, שאומר, שדוד זה מלשון שקידה. בכלל הייתה שם שקידה, ושסיסרא כתוב שהוא שם נפל שדוד, זה לבד שהיה בין רגליה, ונראה לו ששכב, אבל לא היה עם יעל אלא עם השידה. אז אנחנו פה, יעל באמת, הפסוקים האלה, המילים האלה, הפסוק הזה, הביא להרבה הרבה שאלות. עכשיו אנחנו מסתכלות על כן, יש לנו פה דמות, היא מוכרת לנו, מהמדיה. כן? אז בניגוד, ממש כמו תמונה מפחיד של שרון סטון באינסטינקט בסיסי, כי שרון סטון בטוח שכבה, כן, הדמות שלה היא בטוח שכבה איתו, אבל אנחנו לא יודעים אם היא הרגה או לא הרגה. יעל בטוח הרגה אותו, אבל אנחנו עסוקים בשאלה האם היא כן שכבה או לא שכבה, היא כן שכבה או לא שכבה. כלומר, מבחינת הפרוטוטיפ, מה שיעל מסמלת לנו כאן,
זה את השאלה הזאת של המין והמוות. בשיעור הבא אנחנו גם נדבר על הקשר בינה לבין ענת, ויעל הציתה הרבה יותר דמיונות מאשר דבורה. יש הרבה יותר ייצוגים של יעל באומנות, ובין אם היא, כאילו, יש את החיבור הזה בין המיניות שלה ובין החלב, ועם השדיים שלה רק חושפים מחשוף מאוד עמוק, או ממש ממש חשופים, ובין אם היא בכלל הורגת את סיסרא מחוץ לאוהל, לבושה במיטב מחלצות ימי הביניים הצרפתיים, אבל התנועה שהיא עושה היא זו. וזו דמותה של האלה ענת, אלת המין והמוות בתרבות המסופוטמית הקדומה, ועליה אנחנו נדבר בשיעור הבא. אבל יש באמת את יעל שמה לנו את השאלה הזאת של מה עושה אישה לבד באוהל עם שמיכה ועם חלב ועם יתד. לגבי השאלה של האוהל, זה מזמן שאלה אחרת, כלומר למה מנשים באוהל תבורך, וכאן יש פרשנות שאומרת מה זה מנשים, מי הן אותן נשים באוהל שיעל מבורכת יותר ממנה, יותר מהן? ויש לנו שתי דעות פה, רבי אלעזר אומר אלה נשי דור המדבר שיושבות באוהלים, ורבי שמואל בר נחמן אומר לא לא לא, זה לא נשות המדבר אלא האימהות שלנו שישבו באוהלין, ולמה יעל יותר מבורכת מהן? כי הן אמנם ילדו וקיימו את העולם, ומה היה מועיל להם שאלמלא היא כבר היו אבודים. כמו יעל אותה שוכנת אוהלים כמו אמהות וכמו הנוודות, היא ידעה מה צריך לעשות כדי שאפשר יהיה להמשיך להתקיים. פרשנות אחרת, מה זה מנשים באוהל, אותה למדתי מדוקטור אהובה אשמן שמלמדת מקרא באוניברסיטת תל אביב, זה ההבדל בין מנשים באוהל תבורך יעל לבין בעד החלון נשקפה ותייבב אם סיסרא בעד הישנב. והיא כותבת אהובה אשמן, שירת דבורה מעמידה את שתי הנשים, יעל אשת חבר הקני ואם סיסרא, נשים מהמעמד החברתי הגבוה ביותר, כי יש להן חלון ואשנב, אל מול נשים מהמעמד החברתי הנמוך ביותר, כי הן באוהל, והן צריכות לכרות, החבר שלהן קוראת ברית עם מי שצריך לכרות ברית כדי לשרוד. ואלה שני כתבים מנוגדים שהבדל תהומי ביניהם. וההנגדה הזו בין יעל מנשים באוהל ומיד אחרי זה, כן, ממש קצת אחרי זה, אחרי בין רגלי הנפל שכב החלון, אומרת אהובה אשמן, זה בא ללמד אותנו שהפסיביות המגדרית של הנשים המתוגמלות, אותן אמהות סיסרא ושרותיה, לא הועילה להן במאומה. דווקא אישה נוודית שיצאה מאוהלה ורצחה את גיבור האויב, ואני מוסיפה כאן בסוגריים, והכניעה אותו בגופה ובחלבה וברכות שלה, וככה היא רצחה את גיבור האויב, בניגוד לכל נורמה מגדרית, היא זו שהצליחה לחלץ מהגורל המיועד לה במלחמה. והיא גם זו שהצליחה לחלץ את כולנו, את כל הדורות שאחרי, מהגורל הזה. אז עד כאן יעל, ובואו נסתכל כמה דקות על אם סיסרא. המילה ותייבב, השורש יבבה, עוד מילה יחידאית. אין בכל שאר התנ"ך את השורש הזה. השורש זה כל כך ברור לנו היום, מה זה לייבב? מה זה ותייבב אם סיסרא? ודווקא על מה זה אומר למדו מתוך הארמית, וזה הקשר לאלול של היום. אמר אביי, בזה ודאי חלוקים התנאים. על מה חלוקים התנאים? על יום תרועה יהיה לכן. מה זה יום תרועה? זה נאמר על ראש השנה. מה זה אומר יום תרועה? אז הוא לומד מתוך התרגום, מתרגמים אנו פסוק זה לארמית, יום יבבה יהא לכון. התרגום אונקולוס זה יום יבבה. רגע. ומה זה אומר יבבה? על זה נלמד מאמו של סיסרא. כי היא יבבה, נשקפה ותייבב אם סיסרא. מה זה יבבה? הוא אומר, יש מי שאומרים שזה לגנוח, ויש מי שאומרים שזה לילל.
וזה דבר נורא שונה לגנוח וליילל, אבל שניהם זה קולות שבאים ככה מהבפנוכו. ואם סיסרא יחידה גדולה. כי מה עושה כאן האם האויב? וגם אני אומר, זה הפעם היחידה גם בתנ"ך, שיש קול ויש מילים לאם שכולה שבנה נהרג בקרב. יש עוד אמהות שבניהן מתו ונלקחו ויש להן מילים ומעשים, נרצחו, אבל זאת האם השכולה היחידה שלנו בתנ"ך. ושני הייצוגים הציוריים האלה, האומנותיים האלה, הם מציגים שתי תמונות מאוד שונות, גם מביטות לכיוונים שונים. האחת של ג'וזף מור מ-1861 מציגה את אם סיסרא גם מבעד לחלון, מייחלת, מצפה, ויש בה משהו תמים. והשנייה של קווין רולי, לאחרונה, מ-2016, מציגה את אם סיסרא, הוא נתן לזה גם שם אחר, ספוילס, שזה גם קלקול וגם שלל, גם ביזה וגם השחתה. ספוילס. והוא אמר, קווין רולי, בדיבור שלו על היצירה הזו, הוא אמר, באתי ליצור את אם סיסרא, וחשבתי שאני הולך לתאר דפיקשן, לתאר אישה שמתאבלת על בנה, וגיליתי אישה חמדנית. גיליתי אישה שכל מה שאכפת לה, זה עם איזה רקמות יפות חוזרים הבנים מהקרב. ומי שהצליח להחזיק את הפעילות הזו בצורה מופלאה, גם את הכאב הגדול שלה, וגם את האכזריות, זה חיים גורי. לפני שנים, בסוף שירת דבורה, שמעתי דומיית רכב סיסרא אשר בושט לבוא. מביט באימו של סיסרא נשקפת בחלון, אישה שפס כסף בשערה. שלל צבעים רקמה, צבע רקמתיים לצווארי שלל ראו הנערות. ואני חושבת האם זה הנערות שאותן אנסו, חייליו של סיסרא, או הנערות שחיכו לשלל. אותה שעה שכב באוהל כנרדם, ידיו ריקות מאוד, על סנטרו עקבות חלב, חמאה ודם. הדומייה לא נשברה אל הסוסים ואל המרכבות, גם הנערות שתקו אחת אחר אחת. אך זמן מה שקעה השמש, אחרי זמן מה קבעו הדמדומים. 40 שנה שקטה הארץ, 40 שנה לא דהרו סוסים ופרשים, מיטב לא נעצו עיני זכוכית, אבל היא מתה, זמן קצר אחר מות בנה. ההנכחה הזו, שגם אם שקטה הארץ 40 שנה, את הכאב של הנערות ששתקו אחת אחר אחת, וגם את הכאב של אותה אם שכולה, השלום לא מכסה. ואם אנחנו כבר בתוך הרחם רחמתיים, אז ממש כמה מילים ספורות. כי על אותן רחם רחמתיים לא נאמר דבר. אין, כשמסתכלים בספריה או בכל אחד ממערכי ההפניות, התעלמות מוחלטת מהנשים עצמן. וגם מעט מאוד פרשניות שאומרות מה זה הרחם רחמתיים הזה, שזה בעצם אונס כמעשה מלחמה. ואני מביאה כאן את מה שאני כתבתי בעבודה שלי לפני 5 שנים, וכשפגשתי את זה עכשיו, הצטמררתי מאוד. הרחמות, כפי שמעיד שמן, הן נשים המיועדות להיאנס, מסבירה אהובה אשמן. הן מקופלות, כמו סוד שמור היטב בתוך הדיאלוג, שבתוך תיאור דמותה של אם סיסרא, שבתוך שירתה של דבורה. אך קיומן אינו סודי. הוא היה ידוע לכל אישה במרחב שלו, העולם העתיק. ועל זה כאב לי לקרוא את זה, לחשוב על התמימות שלי שחשבתי שזו מציאות של העולם העתיק. כל אישה שקרבות הניטשים באזורה, הכוללים את בני עמה, יכולים להפוך אותה לכזו, למי שנלקחת כשלל, או משמשת מוצא ראשון ואחרון, להטבעת האגרסיות, הפחדים והזעם, הכרוכים בלחימה ובהרג.
והידיעה הזו שהיא נמצאת אל מול דבורה, כן? אל מול אורי דבורה, נמצאות כאן, התודעה הזאת, יש לנו שתי חוויות, כמו שלנו את יעל ואם סיסרא, בתור שתי חוויות הופכיות לחלוטין של קיום נשי בתוך המרחב, כך יש לנו את הרחמות אל מול דבורה, אל מול אישה שמובילה אל הקרב כדי לסיים את המלחמה. והחלק השני של הפסוק, אורי דבורה, אורי דברי שיר, וקום ברק ושווה שביך בן אבינועם, בעצם מרמז על פרשת השבוע שמגיעה אלינו ממש בשבת הקרובה, פרשת השבוע הבא, פרשת כי תצא. מה זה אומר שווה שביך בן אבינועם? הרי גם לברק בן אבינועם הולכים להיות עכשיו שבויים ושבויות. כי תצא למלחמה על אויביך, נאמרנו בפרשת כי תצא. ונתנו אדוני אלוהיך בידיך, ושבית שביו, וראית בשביה אשת יפת תואר, וחשקת בה, ולקחת לך לאישה. כלומר, גם בתוך המסורת שלנו יש נשים שבויות שנלקחות כאישה, אבל החוק המקראי מבקש לעשות דבר אחר. והבאתה אל תוך ביתך, וגילחה את ראשה, ועשתה את ציפורניה, והסירה את שמלת שביה מעליה, וישבה בביתך, ובכתה את אביה ואת אמה ירח ימים, ואחר כן תבוא אליה ובעלתה והייתה לך לאישה. כלומר, קודם כל, אלה המקומות שבהם אני בהודיה גדולה, ולא סרקסטית בכלל על המסורת היהודית והעברית, בהכרה בזה שהמסורת עצמה היא פמיניסטית, לתקופתה. כלומר, אל מול הרחם רחמתיים לראש גבר, שזה הפרקטיקה הרווחת, יש לנו לפחות אמת מוסר אחרת, שאומרת, האישה הזו היא בן אדם. ולפני שאתה לוקח אותה, והופך אותה לחלק ממשק הבית שלה, וקונה אותה בבעילה, קודם כל, תכיר בזה שהיא אישה. ותכיר בזה שהיופי שלה הוא פנימי. ותכיר בזה שהיא זכותה להתאבל, ושיש לה שם, ושיש לה אימא ואבא. ואחרי חודש, אם אתה עדיין רוצה, אז. והיה אם לא חפצת בה, ושילחתה לנפשה, ומחור לא תמכרנה בכסף, לא תתעמר בה, תחת אשר עיניתה. כלומר, כבר עינית, כבר לקחת. כן? יכול להיות שהיה הומני יותר להרוג אותה יחד עם כל השאר, אומר לנו המשפט הזה. אבל אם אתה כבר לוקח, יש פה כללים אחרים. מה זה אומר להיות אישה במלחמה? מה זה אומר להיות אישה בעת מלחמה? מה זה אומר להיות בעלת רחם וכל שאר האיברים הנלווים? אני מסתכלת על המעגל הזה, על המשושה הזה, על ארבע הדמויות הנשיות שנמצאות כאן, ויש פה ייצוג לכמעט כל היבט של מערכת הרבייה, של המערכת המינית הנשית. שאלה של אימהות, שאלה במידה מסוימת גם של עקרות, לא עקרות במובן של את לא יכולה ללדת ילדים, אלא עקרות במובן של את לא בתפקיד אימא, כן? זה אולי בתולות, כן? את לא בתפקיד אימא, את בתפקיד משהו אחר, את בתפקיד של להיות אימא של כולם, לא אימא של מישהו ספציפי, שזאת דבורה, שקמתי אם בישראל, כמו שהיא אומרת. מה זה אומר להיות אישה באוהל, אישה בבניין, מה זה אומר להיות אישה עם שם ובלי שם. אז עד כאן, השיעור הראשון. בשיעור הבא אנחנו נרד דרגה אחת ככה אל מתחת לפני השטח, לשאלה של יעל ודבורה, ולדמויות בעצם המיסטיות, המיתיות, שמתחבאות לנו כאן בתוך הסיפור. לא נגעתי בכלל בהיותה של דבורה נביאה ומה זה אומר, וזה אני אגע בשיעור הבא, בסוגיה של נבואה וכהונה ואלוהות נשית. אז תודה.
שהקשבתם ושהייתם איתי. ואני אעצור עכשיו את ההקלטה, ואני אשמח לשמוע אתכם.